נראה לך נורמלי שהמשק הישראלי מפסיד מיליארד וחצי שקל בשנה מזה שסטודנטים לומדים בחו"ל כי אין להם מקום פה? שזה לא יאומן. נראה לך סביר? ברצינות אני שואל אותך. נראה לך הגיוני. תשמע, אני פשוט חושב שזה כל כך הרבה מידע שאנשים לא יודעים. לא מגיע לאזרח הקטן המידע הזה. הם גם לא ידעו בחיים. כי הוא עמוס בכל כך הרבה דברים, ונותנים לנו, תוחפים לנו את הערך הגדול. לא, אבל סמוטריץ' בטח יודע. סמוטריץ'. חבר'ה, זה מקצוע מאוד מאוד מורכב. אני לא, אני אשאול אותך ברצינות, יש לך רואה חשבון, נכון? Okay. יש לך רואה חשבון. היית בוחר איזה ילד ברחוב שקרא איזה ריאיון עם רואה חשבון שיהיה הרואה חשבון שלך? לא. No. לא, נכון? חד משמעי. אז לנהל את כל הכסף שלך, של המדינה כולה היית נותן למישהו כזה? תחשבו ברצינות, לאן אנשים כאלה יעבירו אתכם?